ולא כלום, אף אחד לא בא ולא כלום. מה נשאר לכם בבתים בעצם? הכל? הכל נשארנו כמו שזה, לא הורדנו כל, אף אחד, לא, ככה ירד. אז מי נתן לכם את ההוראה להתפנות? המשטרה. המשטרה, ומה הם עושים עכשיו? הם בודקים את... הם בודקים, יש מהנדס. בין כמה הבניין בעצם, מתי הוא נבנה? משנות ה-60. משנות ה-60 זה לא כל כך ותיק. לא, 60, מה, שמוע. אמנון, אמנון, יש פה מישהו מחובר לבחונת שמון? בכניסות השניות, אתה לא יודע. לא יודע. מאיפה אתה? אני מס הכנסה. רק שנייה. הם צריכים פה מס רכוש יותר מאשר מס הכנסה. לא משנה. אז כל הדיירים האלה בעצם עזבו את הדירות ויצאו החוצה. יש פה 90% אנשים...